פעמיים בחמישה ימים מלאו יציאי היכל הספורט ביד אליהו ב10,000 צופים גואשים. הסיבה? הגמר סל. מפגש הגמר הראשון היווה עילה לחיסול חשבונות בין שחקנים, מאמנים, מנהלים, קהל ואנשי החוק. העוצמה שבה התפתחו הדברים הפתיעה את המשטרה, הסדרנים והשופטים שאיבדו שליטה במשחק. את כל זה ביקשו כולם לשכוח. למשחק השני הופיעה המשטרה בכוחות מתוגברים השמורים בדרך כלל למשחקי כדורגל בעייתיים. בנוסף עליהם נראו לראשונה במגרשי כדורסל צלמים מטעם שהיו אמורים לאתר ולהנציח גורמים העלולים לחבל במשחק. זה מצלמה משטרתית, זה שוטר מצלם, כל שרשרת ראיות מושלמת, אין בעיה. במגרש עצמו החזיק ברסן השופט העליון דגן, שיחד עם עמיתו וירובניק החזירו מעט זוהר לשופטי הכדורסל של ישראל. לקראת סיום המשחק נדמה היה כאילו שוב עומדים הסחרים לקרוס והקהל, המורה באגודלו לשבט או לחסד, יפרוץ למגרש. אבל לא כך התפתחו הדברים. שליטה של השופטים במשחק ועבודה מופקת אך תקיפה של המשטרה מנעו אפשרות של התלקחות גדולה יותר והביאו את המשחק לסיום מלהיב. אני מקווה שזו הייתה השנה הראשונה והאחרונה שכולם תפסו אותנו עם המכנסיים למטה, בעברית פשוטה. מה שאני מקווה זה שנקראת שנה הבאה, ההנהלה, החבר'ה, הוועדה המקצועית, כולם ידעו לחזק את הקבוצה בצורה הנכונה ביותר, שאף קבוצה לא תתקרב אלינו, גם בארץ וגם באירופה. היו הרבה אנשים שהעבירו ביקורת. אנחנו מאוד רצינו לזכות באליפות, גם בעונה שחשבו שהקבוצה נחלשה. היה חשוב לנו מאוד, זכינו, אני חושב שעשינו את זה בדרך הכי יפה שיכולה להיות. עוד בטרם נדם מוהדי המשחק, החזירו הידיים שזרקו רפש את הכתר לראש. אני אנסה לשפר את הכושר שלנו. אין ספק, אין לי ספק לפחות, יש לי עוד כמה שנים לבוא לשחק עד השאר ולהשיג יכולת גבוהה. So we had our problems. Some of the veteran players, including myself, had up and downs during the year. So we had our problems all the year long, and everyone had knocked us out the box. But we showed them all. לאחר עונה באמת טובה כל כך, מגיע לשמחה, שיזכה בגביע, אבל באליפות ישיר לנו אותה. וכך, כשברקע נשמעות קריאות אוהדים, סיימה מכבי תל אביב את עונת הכדורסל. הפועל רמת גן תצטרך לחכות ושוב לנסות.